פרידוליה היא תופעה פסיכולוגית בה האדם מזהה תבניות מוכרות בתמונות ועצמים עמומים, ויש הרבה פרידוליות בחלל. בתמונה הזאת לדוגמה שצולמה על ידי נאסא בשנת 1976 נראה כי יש פרצוף על פני השטח של מאדים, ובתמונה הזאת אנחנו רואים כוכב ניטרוני מסתובב הפולט קרינה אלקטרומגנטית, אבל רוב האנשים רואים כאן צורה שמזכירה כף יד. פה אנחנו רואים ערפילית שיוצרת סוס חד קרן, ופה אנחנו רואים ערפילית שמראה לנו את האצבע. עושה רושם כאילו שבחלל הכל אפשרי, אבל אנחנו רק מתחילים. חידוש כבידתי הוא תופעה בקרני אור מתקמות סביב גוף בעל מסה, ועקב כך יוצרות תופעות אופטיות של הסחה, הגברה ועיוות בדמות של העצם. בתמונה הזאת אנחנו רואים גלקסיה אדומה שהכבידה שלה היוותה את האור של גלקסיה כחולה רחוקה יותר. בדרך כלל כיפוף אור כזה מביא למה שנראה כשכפול של העצם כמו בתמונה הזאת, אבל במקרה הזה ישור העדשה הוא כל כך מדויק שנראה כי הגלקסיה הכחולה הרחוקה מתעוותת לטבעת כמעט מושלמת. אנחנו מניחים שכולכם יודעים שכשרואים כוכב נופל בלילה אנחנו לא באמת מדברים על כוכב אלא על מטאוריט, שזה הרבה פחות מרשים. כוכב הוא מיליארדי פעמים גדול יותר, וכשכוכב מחליט ליפול דברים מתחילים להיות הרבה יותר מעניינים. מירה הוא כוכב מסוג ענק אדום שנמצא בשלבים האחרונים בחייו, ובמקום למות בשקט הוא בחר לצאת בצורה המרהיבה ביותר שאפשר לעלות על הדעת. הוא נע בחלל במהירות גבוהה של 130 קילומטרים לשנייה, שזה מהר מספיק כדי ליצור זנב דמוי שביט, רק שלעומת כוכב שביט הזנב של מירה באורך של 13 שנות אור. מה שעוד יותר מדהים הוא כי החומר שמירה משאיר אחריו בחלל הריק ימשיך ליצור כוכבים חדשים בעתיד. להלן תמונה של סגיטריוס B2, ענן ענק שצב במרכז הגלקסיה שלנו ובעל מסה שגדולה בכמה מיליוני פעמים מהשמש שלנו. מדענים גילו כי זהו בעצם נהר ענק של אלכוהול בטעם פטל. סגיטריוס B2 מכיל טריליוני ליטרים של אלכוהול ומולקולות בשם פורמט אטיל. כימיקל פורמט אטיל מריח כמו רום ואחראי חלקית על הטעם של פטל, והענן הזה הוא כמעט כמו למצוא חיים מחוץ לכדור הארץ. אלכוהול הוא תרכובת אורגנית, כך שאם המדענים יכולים ללמוד יותר על האופן שבו הוא נוצר בחלל הריק, הם גם עשויים להבין איך החיים עצמם נוצרו. מדענים קוראים להם כוכבים הייפרווליסטיים. אלה כדורי גז גדולים שנעים בחלל במהירות שמגיעה עד ל3 מיליון קמ"ש. כשחור שחור על מסיבי סופח מערכת כוכבים ופולט לחלל כדור גז שגדול בכמעט 4 פעמים מהשמש שלנו. למעשה בכל שנה משוגרים כוכבים הייפרווליסטיים מהחור שחור שנמצא בלב הגלקסיה שלנו, שביל החלב. גליזה 581c הוא כוכב לכת מיוחד מאוד שמקיף כוכב מסוג ננס אדום, והמסה שלו היא לפחות פי 5 מזו של כדור הארץ. מה שמיוחד בגליזה 581c הוא שהכוכב לכת הזה הרבה יותר קרוב לשמש שלו ונמצא במצב שנקרא הקפה סינכרונית, מה שאומר שצד אחד של הכוכב לכת הזה תמיד פונה לכיוון השמש כשהצד השני נשאר מוסתר, בדיוק כמו היחסים של הירח שלנו עם כדור הארץ. זה גם אומר שצד אחד ימיס אתכם ברגע בעוד שהצד השני יקפיא אתכם ברגע. למרות זאת מדענים מאמינים כי בין שני הסביבות קיצוניות האלו קיים אזור שמתאים למחיה, אבל לא נראה לי שמישהו היה רוצה לבקר שם. בשנת 2004 אסטרונומים גילו את הכוכב לכת 55 קנקראי E, כוכב שכמעט כולו עשוי מיהלום מגובש. בתחילה חשבו ש55 קנקראי E הוא ענק גז כמו נפטון או כוכב לכת שמכיל מים, אבל ב-2011 התצפיות הראשוניות לא הראו מימן, וגילו שכשליש מהמסה של הכוכב עשירה בפחמן שעשוי בצורה של יהלום כתוצאה מהטמפרטורות והלחצים בפלנטה. ואם אתם טועים באיזה גודל הכוכב הזה, הוא בגודל של פי 2 בערך מכדור הארץ. הקוואזר הוא למעשה חור שחור על מסיבי אשר סופח אליו גז ומסתו היא בסדר גודל של 100 מיליון מסות שמש. הגז שנספח בצורה ספירלית אל החור שחור מאבד אנרגיה אשר נפלטת בעוצמות גבוהות כמעט לכל רוחב הספקטרום האלקטרומגנטי. הייחוד של גורמי שמיים אלו הוא בכך שהם אמנם בסדר גודל של מערכת שמש, עוצמת האנרגיה שהם פולטים רבה, בסדר גודל של כל כוכבי גלקסיית שביל החלב ביחד. בנוסף מקובל להניח כי במרכזן של מרבית הגלקסיה
גלקסיות ביקום ישנו חור שחור, וכי בתקופות מסוימות הוא הופך לפעיל, כלומר מתחיל לספוח גז ולקרון כקוואזר. נפטון הוא הכוכב השמיני והרחוק ביותר במערכת השמש שלנו, אנחנו מצטערים פלוטו. על פי מחקרים ובדיקות מעבדה, מדענים טוענים כי נופלים יהלומים כמו טיפות מים על נפטון. החוקרים מציינים כי האווירה של נפטון מכילה רמות גבוהות של מתאן, ובשל הטמפרטורות הקיצוניות מולקולות המתאן יכולות להפריד בין אטומי מימן ופחמן. אם הפחמן נכנע ללחץ אינטנסיבי הוא יכול להפוך ליהלומים. הלחץ האטמוספרי על נפטון יכול להיות פי 200,000 עד 6 מיליון פעמים מהלחץ על כדור הארץ. בקצרה, יורד גשם של יהלומים בנפטון. עכשיו רק נשאר לנו להמציא דרך להגיע לשם ולהישאר בחיים. ולסיום, בעוד שהאסטרונומים עדיין לא גילו חיצונים, 2013 הייתה השנה שבה הם גילו כי שביל החלב מכיל 20 מיליארד כוכבי לכת אחרים שדומים לכדור הארץ. ונכון לשנת 2017 החישוב הזה לא היה כל כך מדויק. הערכה החדשה היא ששביל החלב מכיל 100 מיליארד כוכבי לכת שדומים לכדור הארץ. ואם אתם עדיין מטילים ספק שיש חיים מחוץ לכדור הארץ, שביל החלב הוא אחד מתוך 500 מיליארד גלקסיות ביקום, ככה שהסיכויים שלנו להיות לבדנו ביקום הגדול הזה נמוכים מתמיד. אפשר אפילו להגיד שהם לא